טוב, אז אני שמח להציג את דוקטור עפרת ביאר כץ, מנהלת תחום CAR-T בבית חולים רמב״ם. זהו תחום חדשני שרלוונטי למספר מחלות שעמותת חליל האור מכסה, ואנחנו נשמח לשמוע מדוקטור עפרת על לאן, מה הטיפול, מה הוא כולל, לאן הוא הולך, מה מאושר, מה לא מאושר, וגם דברים חדשים. אז תודה רבה שאת איתנו, דוקטור כץ, והבמה היא שלך. תודה רבה. קודם כל שהזמנתם אותי את ההרצאה הזאת, זה מאוד מאוד מרגש אותי, ואני מרגישה שזה מאוד חשוב לבוא ולהציג לכם את האפשרויות שיש היום בתחום המדהים הזה. אני אספר לכם קצת עליי. אני בעצם את ההתמחות שלי עשיתי פה ברמב"ם, בהמטולוגיה, בהשתלות מהחצם. אחר כך נסעתי לשנתיים University of Pennsylvania, שם בעצם למדתי את הטיפול. חזרתי פה לארץ והייתי שנתיים, ריכזתי את הטיפול בקרתי באיכילוב, ועכשיו בעצם חצי שנה האחרונה עברתי פה לחיפה, ואני עובדת ברמב"ם, מרכזת את הקרתי פה. ואני מניחה שהרבה מכם כבר שמעו על הטיפול, ואתם מבינים שזה באמת טיפול פורץ דרך בהמטולוגיה, וזה מה שאני רוצה להראות לכם בעצם עכשיו. אז אני אפתח את המצגת. רגע, סליחה שנייה, עושה share screen ונתחיל. רואים את המצגת שלי, נכון? היא עוד לא גדולה, אבל שנייה אחת. אוקיי. יפה. אז אני מתחילה במשהו ממש בסיסי, ובאמת נורא חשוב לי שתשאלו שאלות, שאם אני מדלגת על דברים שהם לא ברורים, אז ככה שנורא נורא חשוב לי שתצאו עם לפחות מענה לכל השאלות שיש לכם בראש בשלב הזה. מערכת החיסון שלנו היא מורכבת מהרבה הרבה תאים. הטיפול הזה, בעצם הטיפול בקרתי, מתבסס על, על מה שנקרא תאי T. זה בעצם חלק מהתאים של מערכת החיסון שלנו. ומה שמייחד אותם, את תאי ה-T האלה, לעומת כל התאים האחרים של מערכת החיסון שלנו, זה שבעצם התאים האלה יכולים להישאר בדם למשך הרבה מאוד זמן, וגם בעצם הם מין לומדים את המערכת החיסונית שלנו. זאת אומרת שאם התאים האלה רואים איזשהו וירוס, הם מפתחים אליו בעצם איזושהי מערכת חיסון ועמידות אל הווירוס הזה, שנמשך למשך שנים רבות. ולכן יש פוטנציאל רב בשימוש בתאי T ליצירה, בעצם לטיפול במחלת הסרטן. אז פה בעצם אתם רואים בצורה מאוד יפה, פה בכחול זה תא-T, ופה בירוק זה בעצם תא סרטני. תא-T, המטרה שלו בגדול, תאי ה-T בדם שלנו, מזהים וירוס, מזהים תא סרטן, והם אמורים לתקוף את אותו פולש. רק הבעיה היא שבמחלת הסרטן מה שקורה, זה שהסרטן עצמו מתחמק מתאי ה-T, וגם הוא גורם לתאי ה-T להיות פחות פעילים ופחות לתקוף אותו. בעצם הסרטן הוא תא חכם שהוא למד איך להתמודד עם מערכת החיסון שלנו, ולצורך כך
אנחנו, בני האדם, היינו צריכים לחשוב איך אנחנו בעצם לוקחים את אותם תאי T, שהם בגדול תאים מצוינים וטובים, ושחשוב לעבוד איתם ולהשתמש בהם, אבל לחזק אותם בשביל שבעצם יהיה להם, הם יצליחו לזהות את תאי הסרטן ולחסל אותו. ואז, כמו שאתם רואים פה, בעצם ממש ממש רואים את התא T, ככה שולח את הידיים שלו לתא הסרטן, תופס אותו ומפריש לתוכו כל מיני דברים, ציטוקינים, חימוקינים וכל מיני דברים שבעצם גורמים להרס ופירוק של התא. אז העיקרון של הטיפול בקארטי זה לאפשר לתאי ה-T של החולה לבצע את המשימה שלהם ולהילחם כנגד התאים הסרטניים. איך הם עושים את זה? בעצם התאים האלה מהונדסים גנטית, והם עכשיו תאי T שהם חזקים יותר, חכמים יותר, ממוקדי מטרה. אנחנו בעצם מלמדים אותם במעבדה לאן ואת מי לחפש. אז תאי T מהונדסים לבטא רצפטור שהוא חלבון כנגד אנטיגן שנמצא על פני הגידול, כך שהם בעצם משופעלים וגורמים למוות ספציפי של תאי הגידול. אז הנה אתם רואים פה בעצם לוקחים את תאי ה-T של המטופל, באמצעים של מעבדה מוסיפים להם, מוסיפים לתאי T האלה, מה שנקרא קאר, שהקאר בעצם זה קימריק אנטיגן רצפטור, כן, זה ראשי תיבות, שזה בעצם רצפטור תופסן כזה, שנמצא באופן קבוע על פני התא T, ובעצם הולך עכשיו ומחפש כל תא שמבטא משהו, איזשהו חלבון, שהקולטן הזה מזהה אותו. אז איך אנחנו בעצם עושים את זה? השלב הראשון זה אנחנו צריכים לקחת את תאי ה-T של אותו מטופל. זה נעשה בשיטה שמכונה לויקופרזיס, זה בעצם, תכף אני אראה לכם איזושהי תמונה של המכשיר, בעצם במכשיר הזה אנחנו מפרידים את תאי ה-T מכל תאי הדם האחרים. הם ממש אוספים אותם לסקית ושולחים את זה למעבדה. קצת על זה. חשוב לי לציין שזה לא שהמטופל נשאר בלי מערכת חיסון או בלי תאי T, לוקחים כמות מסוימת וקטנה של תאים, אז בצורה כזאת שהמטופל לא נשאר בחסר, וזה בעצם לא משפיע על המטופל בכלל, בכלל עצם האיסוף של תאי ה-T. אז הנה, יש לכם למשל דוגמה פה אצלנו ברמב״ם, זה היחידת הפרזיס שלנו, זה המכשיר הפרזיס, בעצם המטופל, אדם, מכניסים שני עירויים, אם יש ורידים טובים, ובמקרים שאין ורידים טובים צריך להכניס עירוי מרכזי, ובעצם דרך זה הדם עובר על המכונה, מופרד, והמרכיבים שאנחנו צריכים, בעצם ה-T-cells, תאי ה-T, עוברים לסקית נפרדת, ויתר הדם חוזר בחזרה אל המטופל. הסקית הזאת עוברת ונודדת לחוץ לארץ בשלב הזה, או עוברת לאיזשהו יצור עצמי, שלרוב בארץ בדרך כלל אנחנו עובדים עם החברות מחול ושולחות לחול, אבל למשל בשיבה הם מייצרים את הקארטי לבד, אז זאת גם אופציה. ואז בעצם במעבדה שמים על התאים האלה וירוס, שמלמד אותם להיות חזקים, כמו שאמרתי לכם קודם, ומגדלים את את התאים האלה בתנאים ספציפיים, משהו כמו שבועיים, שלושה שבועות, וזה משתנה בין מקום למקום, עד שמקבלים כמות מספקת של תאים, כדי אחר כך להחזיר בחזרה אל המטופל. אז אתם יכולים לראות, אלה החדרים הנקיים שעובדים בהם כדי לייצר את הטיפול הזה. הטיפול הזה כמובן צריך להיות סטרילי ומבוקר מאוד. אנחנו עושים בדיקות מיקרוביולוגיות ומאוד מאוד חשוב, כמובן, כי התאים האלה מוחזרים בסופו של דבר על המטופל. אז זה צריך להיות מאוד נקי ומאוד מוקפד.
עכשיו, באמת עכשיו אספנו את תאי ה-T, שלחנו אותם לייצור, התקשרו אלינו מחול והודיעו לנו שהטיפול מוכן ושולחים את זה חזרה לארץ, ואז זה מגיע אלינו, בעצם שקית קטנה של תאים שאנחנו מיד מיד מקפיאים. בשלב הזה אני מאשפזת את המטופל, מזמינה את המטופל להשפוז בהשתלות מהחצם כדי לקבל את הטיפול בקארטי. האשפוז אורך כ-3 שבועות, ותכף אני אראה לכם בעצם איך נראה מהלך האשפוז. אבל ככה, רק להראות לכם קצת תמונות להמחיש, זה בעצם מיכל של חנקן נוזלי, שבתוכו נמצאות קסטות, ששם נמצאים הטיפולים בעצם של המטופלים. אחרי שהם חוזרים אלינו מארצות הברית, או לא מארצות הברית, מאירופה, מאיפה שהם לא נדדו לשם, הם חוזרים אלינו ואנחנו שמים אותם פה במחל הזה, שמורים ומחכים למטופל שיתאשפז. עכשיו המטופל יתאשפז, אנחנו רוצים לתת לו את האינפוזיה, אז אנחנו מפשירים את התאים האלה, כמובן עוברים ומסתכלים ומבדים שהסקית נראית בסדר, שאין איזשהו קרע או פגם, מסתכלים שכל מה שכתוב, זאת אומרת, מבחינת ההתאמה לחולה, תעודת זהות של החולה, כל הפרטים המזהים, מפשירים את השקית באמבט, כדי להגיע, בעצם להביא את התאים לטמפרטורה של החדר, טמפרטורה של, לא של החדר, אפילו 37 מעלות, ואז אנחנו מגיעים בעצם ליד מיטת המטופל, עם התאים, עם השקית של התאים, כשאנחנו מוודאים שהמטופל, זה אותו המטופל, שהשקית מתאימה, שכל הפרטים המזוהים מתאימים, כדי לוודא שבאמת המטופל מקבל את התאים שלו, אחרי שהם עברו את ההנדסה הגנטית הזאת. אז זה תהליך מאוד מוקפד גם, והנה פה המטופל מקבל את האינפוזיה, זה תהליך מאוד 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 קצר, 5-7 דקות, לרוב עובר בלי סיבוכים. אז הנה ככה זה על ציר הזמן, אנחנו מחליטים שחולה צריך לקבל קארטיסלס, הוא עובר אפרזיס, ואז יש לנו 4 שבועות, משהו כזה פלוס מינוס, שאנחנו מחכים בעצם בשלב הזה שהמוצר שלנו יחזור ונוכל לתת אותו למטופל. בשלב הזה אנחנו מתלבטים ביחד עם יתר המכון, בדרך כלל אנחנו עושים דיונים פר מטופל, כדי להחליט אם ב4 שבועות האלה אנחנו רוצים או לא רוצים לתת איזשהו טיפול בינתיים, כדי שהמחלה לא תלך ותתקדם. אחרי שנתנו או לא נתנו טיפול, אנחנו מקבלים בשעה טובה את המוצר, מקפיאים אותו ומזמינים את המטופל לקבל את הטיפול בקארטי. הוא מתאשפז, אנחנו נותנים טיפול כימותרפי קטן מאוד, שנמשך 3 ימים, הטיפול הזה כמעט ואין לו תופעות לוואי, כן יכול לעשות קצת בחילות, חולשה כללית, לפעמים שישולים, אבל באמת ביחס לטיפולים שבדרך כלל החולים קיבלו קודם, זה טיפול מאוד מאוד עדין. כשהמטרה שלו היא לפנות קצת מקום במי החצם בשביל לקלוט את התאים הלימפוציטים, את התאי קארטי החדשים שעכשיו ייכנסו לדם. אחר כך אנחנו נותנים למטופל את העירוי של הקארטי, כמו שהראיתי לכם קודם, וזהו, בשלב הזה המטופל פשוט שוכב במחלקת השתלות מהחצם, ואנחנו עוקבים כל יום אחרי סיבוכים אפשריים של הטיפול הזה. אז האשפוז סך הכל מנקודת הזמן הזה, מהאשפוז, מתחילת האשפוז, עד שהוא משוחרר, זה בערך 3 שבועות, בין שבועיים ל3 שבועות, שוב, לפי התופעות לוואי, אם יש או אין תופעות לוואי. מה התופעות לוואי הכי שכיחות שיכולות להיות בטיפול בקארטי? אני מניחה שגם לחלקכם יצא לשמוע על זה. תופעת לוואי אחת נקראת Cytokine Release Syndrome, או CRS, או תסמונת שחרור ציטוקינים. זה בעצם בגלל שתאי הקארטי מזהים את תאי הסרטן, וממש מתחברים אליהם, וכמו שהראיתי לכם בעצם בתמונה, אז יש מין תגובה דלקתית צוערת, כמו מין שפעת כזאת.
ואז יכול להיות חום, יכול להיות ירידה בלחץ דם, יכול להיות ירידה בחמצן בדם, פגיעה בריאות ובכליות. היום אנחנו יודעים מאוד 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 טוב לזהות את התסמונת הזאת בזמן ולטפל בה בזמן. אז באמת בחמש שנים שאני כבר מטפלת בחולים עם קארטי, אני יכולה להגיד שלעומת השנתיים הראשונות שטיפלנו בהם בין 2018 עד 2020 למשל, שהייתי רואה הרבה יותר תסמונת שחרור ציטוקינים בדרגה מתקדמת, היום אנחנו כבר רואים רק קצת חום, אולי קצת ירידה בלחץ דם, מיד מתחילים לטפל, והחולים האלה מגיבים מאוד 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 מהר לטיפול הזה, אז נדיר שאני רואה ממש תסמונת קשה. אז זה תופעת לוואי אחת. תופעת לוואי שנייה, שהיא קצת יותר מדאיגה כמובן, זה התופעות הנוירולוגיות, מה שנקרא אייקרנס, שזה יכול להתבטא בהפרעה בכתיבה, הפרעה בדיבור, בלבול, רעד, יכול להיות פרקוס ועד כדי קומה, כשתוארו כמה מקרים של תמותה בעולם בגלל ההפרעה הנוירולוגית הזאת. שוב, כמו עם ה-CRS, גם עם התופעה הזאת אנחנו יודעים היום לטפל בה בצורה יותר טובה, מטפלים במוקדם יותר, אנחנו כבר פחות מפחדים לתת סטרואידים, מה שפעם אנחנו פחדנו יותר כי פחדנו שהסטרואידים בעצם פוגעים בפעילות של התאי קארטי. היום כבר יש הרבה מאמרים ותיאורים בספרות שמראים שכנראה אין השפעה של הסטרואידים, אין השפעה רעה של הסטרואידים על הפעילות של תאי קארטי. אז אלה הדברים העיקריים שאנחנו רואים אותם במהלך האשפוז, אבל חשוב לי גם לציין שיש גם תופעות לוואי ארוכות טווח. זאת אומרת, יכול להיות שעכשיו המטופל סיים את הטיפול, משתחרר הביתה, ופתאום אחר כך אחרי איזה שבוע או שבועיים של מעקב במרפאה, אני יכולה לראות למשל שיש ירידה בתאי דם הלבנים, ירידה בהמוגלובין, ירידה בתסיות, ושצריך יהיה לקבל אירועים. משהו כמו 10% מהמטופלים מקבלים את הפגיעה הזאת במח עצם בדרגה קשה שהם באמת תלויים במוצרי דם, אבל סך הכל תוך כמה חודשים ספורים גם הם מאוד משתפרים, ההמוגלובין עולה, התסיות עולות לבד ולא תלויים במוצרי דם, לא צריך לבוא כל פעם למרפאה לקבל מנות דם ותסיות, ואלה דברים שהם לרוב מסתדרים לבד. עוד דבר, זה גם הזיהומים. אנחנו יודעים שקארטי בפני עצמו גורם לאיזשהו ירידה בזיהומים בדם, כמו בהשתלות, אנחנו ממליצים אחר כך לחזור על כל החיסונים, כל החיסוני ילדות שמקבלים, אז אותו דבר עם הטיפול הזה. ובייחוד בזמנים של קורונה, אני, כשאני משחררת מטופלים כאלה הביתה, אפילו שתאי דם הלבנים שלהם תקינים לגמרי, ואומרים לי, אבל מה? כל הבדיקות שלי תקינות, אז למה אני לא יכול לחזור, ללכת, להסתובב בלי מסכה, ממש לחזור לחיים רגילים? אז כמובן שזה כל מקרה לגופו, וכל מטופל אני מנחה לו קצת אחרת, איך, שוב, וכל אחד זה לפי החיים שלו, למשל, אם יש איש שמאוד רוצה לחזור לעבוד, משתחרר עכשיו מאותו קארטי, ומאוד רוצה לחזור לעבוד, ויכול אבל לעבוד גם במשרד, שהוא משרד סגור למשל, ואם נכנס עכשיו איזשהו לקוח להיות עם מסכה, ומאוד חשוב לו לחזור לעבוד, אז אני כן אתמוך בזה שהוא יחזור לעבוד. אבל זה מאוד מאוד חשוב להקפיד על העניין הזה של הזיהומים, גם 3 חודשים אחרי טיפול בקארטי. אני כבר ראיתי מקרים מאוד מאוד מצערים של חולים שהשתחררו מטיפול בקארטי, והיה נראה שהגיבו מאוד מאוד טוב, אבל אחר כך נפטרו מקורונה, שחלו בה למשל 2 שבועות אחרי הטיפול. אז זו נקודה מאוד מאוד חשובה להכיר ולדעת על התופעות לבד. אוקיי. אז נדבר על הקארטי קודם בעולם, ואז אני אמקד לכם גם מה קורה פה בארץ. וגם יש את הסל החדש, אז זה מאוד חשוב לי שאתם תכירו אותו, כי הסל החדש זה פשוט כיף גדול לראות כמה קארטי נכנסו שם.
אז קודם כל, כשמסתכלים, אלה בעצם השמות של המוצרים השונים, כן? למרות שלפעמים טיסג'ן לקלוסל נקרא גם קימריה, כן? אתם רואים את זה פה. אז בעצם אלה המוצרים השונים של הקארטי שמאושרים היום בעולם. הארבע הראשונים, הקארטי מכוון כנגד תאים שהם מבטאים CD19. זה בעצם תאי B. אז למי אנחנו ניתן את זה? אנחנו ניתן לחולים עם לימפומה של תאי B, ואנחנו ניתן את זה לחולים עם לימפומה פוליקולרית, ואנחנו ניתן את זה גם לחולים עם לוקמיה של תאי B. השניים פה למטה מכוונים כנגד BCMA, זאת אומרת שפה הקארטי הוא קצת שונה, הוא לא קארטי כנגד CD19, הוא קארטי כנגד BCMA, זה אנטיגן אחר, חלבון אחר שנמצא על פני תאי ה-B, אבל הוא בעיקר נמצא על תאי המיאלומה, ולכן, כמו שאתם רואים פה, זה טיפול טוב במיאלומה. עכשיו, כל אחד מהטיפולים יש הנחיות, אני לא יכולה לתת ישר קימריה. כפי שאתם רואים פה, יש פה קו טיפול 3 ומעלה, קו טיפול 2 ומעלה. כל אחד מהמוצרים האלה של הקארטי, אפשר לתת אותו אחרי שלמשל מטופל לא הגיב לשני טיפולים וכו'. אז אתם רואים שמשתנה, זה משתנה בין המחלות. עכשיו בארץ, בעצם אנחנו יכולים לתת, אני מדברת לא במסגרת מחקר, אפשר לתת ל-BALL, צעירים ומבוגרים, ל-Diffuse Large B-Cell Lymphoma, ו-Mantle Cell Lymphoma. יש אפשרות לקבל טיפול במיאלומה, קארטי למיאלומה במסגרת מחקרית, כרגע רק מחקר בארץ, כי זה עוד לא אושר בסל, אבל זה כן אושר FDA, כמו שאתם רואים, ול-BCLL, בארץ אפשר לקבל רק במסגרת מחקר. אז עכשיו אני אעבור איתכם על האינדיקציות לפי סל הבריאות, מה היה ומה העדכונים. מה שהיה ונשאר כמובן, זה ל-BALL, לצעירים מתחת לגיל 25, כשהמחלה שלהם חוזרת. לפריימרי מדיאסטינל, B-cell lymphoma, כשהמחלה שלהם בעצם, כשהמחלה שלהם חוזרת או לא מגיבה, לשני קווי טיפול. מה זה אומר שני קווי טיפול? למשל, קיבלו ארצ'ופ, לא הגיבו לטיפול בארצ'ופ, קיבלו אייס, לא הגיבו לטיפול באייס, אז הם זכאים לטיפול ביסקרטה, שהוא קארטי. דיפיוז לארג' בי-סל לימפומה, אותו דבר כמו זה, כמו הפריימרי מדיאסטינל ביסל לימפומה. רק שפה יש זכאות לשני מוצרים. העדכונים הם באמת נפלאים. קודם כל, יש לנו לימפומה חדשה, פוליקולר לימפומה, שלא היה עד עכשיו. ואז אנחנו יכולים לתת לחולים שהמחלה שלהם חוזרת, או לא מגיבה לשלושה קווי טיפול. אוקיי? אז אי אפשר לתת בפעם הראשונה שאני פוגשת חולה עם פוליקולר לימפומה, וגם לא לצערי אחרי שהוא נכשל על הטיפול הראשון, אלא רק כשהמחלה חוזרת אחרי ולא מגיבה לשלושה קווי טיפול. מנטל סל לימפומה, זה לא חדש של הסל הזה, אבל זה חדש של הסל הקודם, אז זה כמובן מוצר נוסף שאפשר לתת אותו, ואנחנו נותנים אותו כבר להרבה הרבה חולים, ורואים תוצאות מאוד יפות. BALL, שאתם רואים שזה מופיע גם פה, אבל ההבדל הוא שעכשיו אפשר לתת את זה גם למבוגרים. מבוגרים שהמחלה שלהם חוזרת תוך 12 חודשים מהטיפול, או לא הגיבה לטיפול הראשון שהם קיבלו. ו-Diffuse Large B-cell Lymphoma, שאתם רואים שגם פה ציינתי את זה, אבל הפעם מה שמדהים זה שאפשר לתת את זה מוקדם יותר. בעצם לא צריך לחכות
לקבל שני טיפולים, שני קווי טיפול, עד שאפשר לקבל את הקארטי, אלא בחולים שהמחלה שלהם חוזרת תוך 12 חודשים מהטיפול הראשון שהם קיבלו. אז למשל חולה קיבל ארצ'ופ, PET-CT אחרי חצי שנה הראה שהמחלה שלו לא הגיבה לטיפול, PET-CT אחרי חצי שנה מראה שהמחלה שלו חזרה, אפשר לקחת אותו מיד לטיפול בקארטי. אותו דבר, אם הוא עמיד לקו טיפול הראשון, אז זה בעצם הקדמנו את היכולת לתת את הטיפול בקארטי, בדיפיוז לארג' ביסל לימפומה. וזה כמובן תוצאות מאוד יפות, ואני חושבת שזה סל מרשים מאוד מאוד, ואותי הוא מאוד שמח. אז עכשיו אני עוברת קצת לדברים החדשים יותר. שוב, אופרת, אולי אנחנו ניתן אפשרות לשאול בטח שאלות, ואז אנחנו נמשיך להתכונן מהאש. אני אשמח לשאול. בבקשה. יש לי שאלה, אני יודע שבדרך כלל התאי T הם מול תאי B ספציפיים, הרי לא כל תא T יודע לחבור לכל תא B ולהפעיל אותו. אז פה ברגע שאת מכניסה את התאי T, הם אמורים להיות מותאמים לתא B המסוים שעושה את הבלגן, או שהוא תוקף את כל ה-CD19? אז יפה. אז הוא תוקף את כל ה-CD19, והוא לא יודע להבדיל בין CD19 של תא בריא למול CD19 של תא חולה. ומכאן גם הרעילות של הטיפול הזה, שאנחנו רואים שאם אני מסתכלת ומחפשת את תאי ה-B של מטופל שקיבל קארטי, אני אראה אפס תאי CD19, זאת אומרת שגם התאי B הבריאים הם נכחדים. אבל מה? אז מה ההבדל? כן, סליחה. לא, ההבדל הוא שהמטופלים יכולים להסתדר יפה מאוד בלי תאי B. וגם אם הם מפתחים זיהומים, ואנחנו חושבים שזה בגלל שאין להם תאי B, אז נורא קל לטפל בזה, נורא קל לתת IVIG, אימונוגלובולינים, שזה בעצם מחליף את מה שתאי ה-B אמורים לעשות, ואז בעצם כל הזיהומים מסתדרים ממש. אז זה בעצם תופעת לוואי של הטיפול, אבל אנחנו יודעים להתמודד איתה, והגוף, זאת אומרת, המטופל מתמודד איתה, ואם המטופל לא מתמודד איתה, אנחנו יכולים לעזור עם אימונוגלובולינים כדי לחזק את מערכת החיסון. אז אם ככה, מה בעצם ההבדל המהותי, נניח אם את לוקחת גזייבה שמטפל ב-CD20, וזה ב-CD19, אז מה בעצם ההבדל ביניהם? זה למעשה כאילו אותו עולם בדיוק, למעשה גם הוא שטוח והורג את כל מי שיש לו CD20. וזה אותו דבר ב-CD19. נכון, אז אני אסביר לך מה העיקרון הגדול של הקארטי, זה גם נקרא בעולם living drug, בניגוד לכל תרופה אחרת, שאתה צריך לתת ולתת ולתת, נכון, את הגזייבה ואת הריטוקסימה, אנחנו נותנים עוד ועוד ועוד, לא מפסיקים לתת. הקארטי בעצם נשאר כל הזמן בדם. תא קארטי מתחלק לעוד קארטי ולעוד קארטי, ובעצם כל פעם שהם רואים CD19, הם מתחלקים לעוד ועוד ועוד תאים. זאת אומרת שהם נשארים בדם לאורך זמן. אז הם משמידים לאורך זמן ארוך את כל מי שיש לו CD19, כל תא שמפתח CD19. נכון. לאורך זמן ארוך. וזה לא מייצר בעיה באמת בגוף לאורך זמן שנעלמים לך תאים כאלה? אז לא. התשובה היא שהדבר היחידי שזה יכול לייצר כבעיה, זה עלייה בשכיחות של זיהומים. ואם אנחנו באמת רואים, עכשיו, להגיד את האמת, ברוב המטופלים שלי, אני לא רואה שיש יותר מדי זיהומים. ופעם, בהתחלה שרק התחלנו לתת את הטיפול בקארטי, אז אמרנו שלכל אחד כאופן גורף, אנחנו ניתן מראש אימונוגלובולינים, כדי למנוע את הזיהומים, אבל לאט לאט ראו שאפילו, שבניגוד למה שחשבנו, שלכולם יהיו הרבה מאוד זיהומים, דווקא לא רואים את זה. ואז לכן אנחנו מזהים רק את החולים הספציפיים האלה, שכן יש להם הרבה זיהומים, ולהם אנחנו ניתן IVIG, וגם בילדים מקובל לתת IVIG, כי הילדים איכשהו סובלים מיותר זיהומים. אבל לא, במבוגרים עם לימפומה, אני רוב המטופלים שלי לא צריכה לתת IVIG, והם מסתדרים ממש, ממש טוב עם החסר תאי B. מדהים. יש לנו כמה שאלות מהצ'אט, אז בואי נתחיל. תיארת את התופעות הנורולוגיות שיכולות להיות למטופל אחרי הטיפול.
אז השאלה היא, אם התופעות האלה הן חולפות או שהן נשארות? חולפות. לגמרי, רובן ככולן חולפות. כן, אני אציין מקרה אחד שזכור לי מיופן, עוד בהתחלה שהתחלנו לתת, אבל זה ברמה של תיאור מקרה. זאת אומרת, משהו סופר נדיר. איבדתי אותך. אפרת? תארים איזושהי פגיעה נוירולוגית. שומעים אותי? עכשיו כן, נעלמתי. אוקיי. הכל חולף. אוקיי. שאלה אחרת שאני חושב היא מראה גם על הכיוון העתידי. האם התאי T המונדסים הם ייחודיים למי שתרם אותם? או שניתן לתת אותם לחולה אחר? אז זה מביא אותי לחלק בעצם את תאי קארטי אוטולוגיים, שזה מה שאנחנו עושים היום פה בארץ, ובעולם יש כמה מחקרים של תאי קארטי אלוגניים, שבעצם לוקחים אנשים בריאים, לוקחים להם את תאי ה-T, ובעצם מייצרים מין מוצר מדף כזה, כמו תרופה, שאפשר יהיה לתת לכל אחד. העניין הוא שהתאים האלה צריכים לעבור איזשהו שינוי גנטי נוסף, כי אחרת אם אני לוקחת עכשיו תאי CAR-T מאיש X ומזריקה אותם לאיש Y, אז הוא יפתח בעצם תופעות לוואי קשות, כי זה לא תאים שלו, זאת אומרת המערכת חיסון שלו תתחיל לתקוף את ה... תאים, והתאים עצמם יתקפו את הגוף של המטופל, וזה משהו שהוא מסוכן. אוקיי. הזכרת את יופן, ועד כמה שאני זוכר, זה היה המקום הראשון ששם עשו את הטיפול הזה, אז יש שאלה, קודם כל, כמה שנים מטפלים בטיפול הזה? אז כן, כן. אז מיופן בעצם המחקרים הראשונים והחולים הראשונים, שהחולה הראשון היה חולה CLL שטופל שם, זה משנת 2010, היה החולה הראשון. אז זה כבר עניין של יותר מ-10 שנים, ואם כבר התחלת ואמרת שהטיפול הראשון היה לחולי CLL, ויש לי גם חבר שמנהל את עמותת ה-CLL בארצות הברית, שנכשל בכל הטיפולים שקיימים, כולל איברוביקה ונטוקלקס וכל היתר, ואז הוא עבר טיפול קארטי באמת ל-CLL, ובאמת הוא כבר חי כמה וכמה שנים, נדמה לי 5 שנים אחרי הטיפול, אבל אנחנו רואים שהיום כמעט ולא עושים את הטיפול הזה, בארץ בטח לא מאושר, נדמה לי שגם בעולם זה עדיין לא מאושר ל-CLL, ומה הסיבה? אם זה הצליח מההתחלה ב-CLL, למה הפסיקו? כן, זו שאלה מצוינת. אז קודם כל, אני אתחיל בזה, שמבחינת התגובות לטיפול ב-CLL, הן יותר נמוכות בהשוואה ל-ALL ו-Diffuse Large B-Cell Lymphoma. אם אמרתי שב-ALL התגובות לטיפול הן סביב 80%, 70-80%, ובלימפומה זה סביב 50% לאורך זמן, אז ב-CLL התגובות הן נמוכות יותר, הן סביב ה-25% תגובה לטווח ארוך. מי שמגיב ב-CLL, התגובה נמשכת שנים ארוכות, ואת זה אנחנו יודעים מהשני מטופלים ב-CLL, שעשר שנים אחר כך היום, זאת אומרת, עכשיו הם 10 שנים אחרי הטיפול, רואים להם קארטי בדם, אין להם שום CLL, זאת אומרת, ממש השיגו קיור, בעצם המחלה שלהם נעלמה. CLL זה לא מחלה שנעלמת, אבל התגובות, אבל מבין החולים, הם עדיין מעט. אז מדברים על 25% תגובה לקארטי ב-CLL, שזה נמוך יותר בהשוואה למחלות ההמטולוגיות האחרות שדיברתי עליהן. אז זו סיבה ראשונה. וסיבה שנייה, שכנראה עוד אף חברת תרופות לא לקחה את זה קדימה ככה ל-FDA וזה. לדעתי, אבל זה עניין של זמן. לדעתי זה עניין של זמן. אנחנו יודעים ששיבה היו עושים טיפולי קארטי שלהם. בזמנו, אני לא יודע אם עוד היום, והאם בטיפולים האלה שהם עברו, שעשו אז, היו חולי CLL שעברו את טיפול קארטי בארץ? זו שאלה טובה. אני
אני חושבת שכן, אבל אני לא בטוחה ב-100%. הבן אדם לשאול הוא אביגדור. אביגדור, כן. כן. בסדר. יש עוד שאלה שלמעשה ששכחו לנו. האם את יודעת להגיד משהו על טיפול קארטי ללימפומה מוחית, CNS? כן, האמת שיש לי עדכון מהאש להראות על זה, אז אני אראה את זה כבר בעדכון. אז אני אראה. ואז אני רוצה לשאול, כי את תראית כמה שיטות של קארטי, למשל את הסקארטה, ואחד של גיליאד, אחד של נוברטיס, השני, מה ההבדלים ביניהם, ואם למשל שניהם מאושרים ל-DLBCL, אז איך בוחרים איזה טיפול לתת מתוך השניים, כן, אז יש את הקימריה ויש את הסקארטה למשל ל-DLBCL, והאם כל המרכזים בארץ, יש חמישה מרכזים שעושים את קארטי, כולל רמב״ם והדסה ובלינסון ושיבה ואיכילוב, אז האם כל החמישה מרכזים עושים את כל הסוגים האלה? אז אני, לפי מה שאני יודעת, כל החמישה מרכזים עושים את כל הסוגים. כן, אני חושבת שכן. אוקיי. עכשיו... איך בוחרים לחולי DLBCL? ומה ההבדל בין שני הסוגים להזכרת לקימריה? כן, אז קודם כל ההבדלים בין קימריה להזכרת זה באחד המרכיבים של הקאר. בתוך הקאר, הקימריק אנטיגן רצפטור, הרצפטור הזה שבעצם התבלט מחוץ לתא, בתוכו יש אלמנט שגורם לתא-T עכשיו להיות משופעל, בעצם לתקוף את התא, את התא הסרטני. ולכל אחד מהם יש אלמנט אחר, לקימריה יש אלמנט שנקרא 4-1BB, ולהזכרת יש אלמנט שנקרא CD28. מה שקורה זה שני האלמנטים האלה גורמים לתא הקארטי להיות מאוד מאוד חזק, אבל האלמנט של ההזכרת גורם לו לתא הקארטי להיות מאוד חזק מהר, זאת אומרת שאנחנו נראה את הופעות הלוואי מופיעות יחסית מוקדם, והן יכולות להיות מאוד סוערות, ובדרך כלל זה מין כזה, מין פיק עלייה חדה וגם ירידה חדה, ואז מקובל להגיד שהתאים האלה של הקארטי מהיסקרטה נעלמים מאדם יותר מהר. לעומת הקימריה, שאין לו את השפעול המאוד חזק הזה, אלא לוקח לו זמן עד שהוא מתחיל לעבוד, אז התופעות לוואי הן קצת... הם א' פחות חמורות, אנחנו יודעים את זה היום, שהקימריה, התופעות לוואי, הן פחות חמורות בהשוואה להזכרתה, וגם חושבים שהוא נשאר בדם למשך יותר זמן. ולכן, אם יש מטופל שהוא מאוד מבוגר, או מטופל שיש לו, במקביל למחלה שלו הסיסטמית, המחלה בגוף, יש לו גם מחלה מוחית ב-CNS, אז אני לא אבחר בשבילו הזכרת, אלא אני אבחר בשבילו קימריה, בגלל שאני רוצה כמה שפחות שיסתבך, ואנחנו יודעים שבחולים המבוגרים, שהם ככה עם מצב תפקודי פחות טוב, אני אפחד לתת להם את הזכרת, כי זה טיפול שהוא יותר טוקסי. מצד שני, יש היום עבודות שמראות שאין שום עבודה שבאותה עבודה היא בדקה את היסקרטה ואת הקימריה אחד מול השני, ממש אתם יודעים כמו שעושים מחקר טוב, לקבוצה אחת נותנים את היסקרטה, לקבוצה שנייה נותנים את הקימריה, לא יודעים מה כל אחד מקבל, אין עבודה כזאת שעשתה את זה. אבל יש כל מיני מניפולציות סטטיסטיות שמראות שהיסקרטה באמת יותר טוקסי, אבל שהוא גם אולי יותר יעיל. ולכן אלה הבחירות שלי, המבוגרים עם מעורבות של מחלה מוחית, אני כן אקח להם את הקימריה. לאחרים אני מנסה לקחת ההזכרת. זה ככה בגדול. עכשיו, עוד רציתי להגיד שלמשל, האינדיקציה החדשה של דיפיוז לארביסל לימפומה לחולים שהמחלה שלהם חוזרת מהר, ואני רוצה לתת להם אחרי שנכשלו אחרי הקו הראשון, שימו לב שאני יכולה לתת רק יסקרת פה לא אושר קימריה. אז פה אין לי בכלל דילמה, אז אני אתן את היסקרת. כן.
זהו, אלה, זה עניתי? כן, כן, ודאי. שאלה אחרונה מהצ'אט, לפני שאתם נשאיר, זה אולי תדברי על זה תקף במחקרים מהאש, בעדכונים, מה אחוז התגובה של הטיפול ללימפומה פוליקולרית, וכמה שנים ניסיון יש במחלה בטיפול הקארטי? כן. אז קודם קארטי זה פשוט טיפול מדהים לפוליקולר לימפומה, באמת באמת. והניסיון, מבחינת הניסיון, אני זוכרת את החולה הראשון שאנחנו נתנו אז ב-UPN, לפני 6 שנים בערך, אז, ויש כבר ניסיון של כמה מאות חולים בעניין הזה. התוצאות, זוכרת אם אני הבאתי לכם את זה פה, של הפוליקולר לימפומה, אבל גם באש האחרון היה עדכון של המחקרים עם הפוליקולר לימפומה, ובאמת ראו שכעבור 2 עדיין 60% מהמטופלים, המחלה שלהם לא חזרה, והם נשארו עם תגובה מצוינת לטיפול. תוצאות מאוד יפות. אוקיי, אפשר להיות אופטימי. בואי נמשיך אחרי זה. טוב, שאלה עוד פעם על הפוליקולר לימפומה, אם הוא כל כך טוב, למה לא מתחילים אותו כבר בשלב ראשון? אז התשובה פה היא כסף, עלות. לגמרי, לגמרי. יש מחקרים שכבר בודקים, שוב, הכל אתה צריך להוכיח מחקרית, כן? כי שוב, זה לא טיפול בלי תופעות לוואי, וצריך להראות, הרי יש חולים עם פוליקולר לימפומה, שמקבלים טיפול בגזייבה, CVP, גזייבה בנדה, ומשיגים עם זה תגובות ל10 שנים קדימה, כן? אבל אני, הדעה האישית שלי, שצריכים לבחור עוד בהתחלה את אותם חולים שיש להם גנטיקה פחות טובה, שאנחנו יודעים שהמחלה שלהם חוזרת מאוד מהר אחרי שהם מקבלים את הקו הטיפול הראשון, ולא לחכות 3 קווי טיפול ואז לתת להם, כן? ללקט את אותם חולים שבאמת מגיע להם. אבל זה, מחקרים יצטרכו להראות את זה, וכמובן שאז זה יהיה מגובה במחקר, אז יהיה אפשר לבוא ולהגיד שיש חשיבות לזה. כן, זה מה שקורה בדרך כלל עם הטיפולים המתקדמים החדשים, הם מתחילים בקו מאוחר, בדרך כלל קו שלישי, ולאט לאט מתקדמים קדימה לקו שני, ולפעמים אפילו לקו ראשון. בדיוק. זה ייקח קצת זמן. אוקיי, בואי נמשיך ואחרי זה נשאל את השאלה. אוקיי. אז אני ככה בחרתי כל מיני עדכונים מכמה תחומים. אל תיבהלו מהשקף המפחיד, אני מדגישה לכם פה את מה שחשוב. לימפומה, דיפיוז לארד ביסל לימפומה, קו שני, זה מוצר שנקרא ליזוסל, שאין לנו אותו עוד בארץ. אני מקווה שהוא ייכנס באיזשהו שלב, הוא אושר FDA, היתרונות שלו שהוא באמת הכי פחות טוקסי בהשוואה לשני המוצרים האחרים שמאושרים לנו בארץ, אז הוא הכי פחות טוקסי. כן אמורים להיכנס כמה מחקרים עם הליזוסל הזה בשנה הבאה, מחקרים יהיה לנו את הליזוסל לחולי CLL, שזה יהיה מאוד מעניין לראות, וגם במיילומה זה יהיה מעניין, אז כן המוצר הזה ייכנס באופן מחקרי. אבל מה שפה רציתי להראות לכם, זה שבמחקר הזה, שהוא היה מחקר מאוד גדול, 184 מטופלים, חולים עם דיפיוז לארד ביסל לימפומה, כאלה שהמחלה שלהם חזרה תוך 12 חודשים מהטיפול הראשון, או שהמחלה שלהם לא הגיבה לטיפול הראשון, חצי מהחולים נתנו להם מיד קארטי, חצי מהחולים קיבלו טיפול אחר, שזה בדרך כלל טיפול כימותרפי, והשתלה עצמית. ועקבו אחרי החולים האלה, ופה מה שהם הראו זה בעצם את התוצאות המעקב הארוך טווח אחרי החולים האלה, שתראו איזה יופי. קודם כל אני אסביר לכם מה אתם רואים פה, זה בעצם עקומה שנקראת קפלן-מאייר, שרואים את התגובה לטיפול למשך הזמן, על ציר ה-X אתם רואים את הזמן בחודשים, על ציר ה-Y אתם רואים את בעצם כמות המטופלים, אחד זה ככה כל המטופלים שהתחילו במחקר הזה, והמטרה שלנו היא לראות קו ישר, כן? קו ישר זה אומר אף אחד מהם המחלה לא חזרה. אבל כמובן שבמציאות זה לא ככה, כן? יש לנו את הקו האדום ויש לנו את הקו הכחול. הקו האדום זה החולים שקיבלו את הקארטי. הקו הכחול זה חולים שקיבלו כל טיפול אחר שהוא לא קארטי. אז אתם כבר יכולים לראות שהחולים שקיבלו את הקארטי
שמרו על תגובות מאוד מאוד יפות, הרבה יותר טובות מאלה שלא קיבלו את הטיפול, והקו הזה שהוא מגיע למה שנקרא פלטו, הוא נשאר ככה בעצם ישר לאורך זמן, זה מאוד משמח, זה אומר שבאיזשהו שלב, זאת אומרת, יש חולים שהמחלה שלהם חוזרת, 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 יש את הכמות חולים הזאת, כן, אין מה לעשות, אבל יש את אלה, פחות או יותר 50% מהמטופלים, ממש תראו איזה יופי כמה המחלה נשארת בעצם עם תגובה לטיפול, זה בעצם טיפול אחד, באים, מקבלים את הטיפול והמחלה לא חוזרת אחרי זה, שזה מדהים. אז זה דבר אחד שאנחנו רואים פה עם בעצם המוצר הזה שנקרא ליזוסל, אבל זה שוב, זה מדמה בכלל את הקארטי למשך זמן. אז זה טיפול בלימפומה קו שני. עוד משהו, ככה קצת קוריוז, אבל להכיר את זה בכל זאת, עד עכשיו דיברתי רק על ממירויות של תאי B, נכון? כי זה רק הגיוני, אתה לוקח את תאי ה-T, מכוון אותם כנגד תאי ה-B, אבל מה עושים למי שיש איזושהי בעיה בתא T, T-cell לימפומה? T-cell לוקמיה. אז פה יש את הקבוצה הזאת מסין, שמה שהיא הראתה בשביל מטופלים, שזה גאיר, כנגד תאי ה-T, החולים, שזה, כן, מדע בדיוני, כן? מי חשב שאתה יכול לקחת תאי T של מטופל שיש לו... לייצר איתם תאי קארטי. אנחנו מכוונים כנגד CD7, שהנה פה אתם רואים בעצם, תאי T מבטאים CD7. אז זה בעצם תוקף את אותם תאי CD7, והם הראו פה שהם לקחו את אותם 60 מטופלים, ושוב, העקומות האלה, אתם כבר הראיתי לכם קצת מקודם, אבל פה אתם יכולים לראות פה בעצם את התגובה לטיפול, אז יש כמה חולים שלא הגיבו לטיפול והמחלה שלהם חזרה, אבל אז פתאום אחרי כמה ימים יש פה באמת כמה חולים, פה זה זמן מעקב קצר יותר, כן? אז זה 300, 500, 600 ימים, אבל אותם חולים מגיבים ממש יפה לטיפול. לוקמיה של תאי T זאת לוקמיה קשה, אין לנו טיפולים טובים בשבילה, אז פה באמת בעצם זו עוד שיטה להשיג תוצאות יפות עם הטיפול הזה. עכשיו, לגבי באמת לימפומה ראשונית של המוח, primary CNS לימפומה. בארץ זה לא מאושר. למה זה לא מאושר? גם FDA מאושר. למה? בגלל שבכל המחקרים האלה שבעצם גרמו לזה שתאי קארטי יהיו מאושרים, הוציאו את החולים שהיה להם מחלה מוחית, זאת אומרת שהיה להם primary CNS לימפומה, לימפומה ראשונית של המוח, ובחלק כמה מחקרים גם הוציאו מהמחקרים האלה את מי שיש לו מחלה diffuse RBC לימפומה בגוף ובמוח. אז בגלל זה, ובעצם פחדו לתת לחולים האלה קארטי, כי ידעו על כל התופעות הנוירוטוקסיות שמופיעות, אז פחדו לתת את הטיפול. ופה אתם יכולים לראות אבל, זו קבוצה מארצות הברית, מהרווארד, שהם כן נתנו קארטי, את אותו הקארטי אגב שאנחנו נותנים פה בארץ, את אותה יוסקארטה, לשמונה או תשעה חולים עם CNS ראשונית של המוח, ואתם יכולים לראות כל קו מדמה לי חולה, ובירוק זה בעצם תגובה טובה מאוד לטיפול, מה שנקרא complete response, אתם יכולים לראות אז שפה החולה הזה יגיב מאוד יפה, ופה החולה הזה יגיב מאוד יפה, אבל פה יש איזשהו שלב שהמחלה שלו התקדמה, גם זה יגיב מאוד יפה, פה המחלה שלו התקדמה, הגיב מאוד יפה, הגיב מאוד יפה, הגיב מאוד יפה והמחלה שלו התקדמה. סך הכל, באמצעות של קר, שוב, צריך עוד מטופלים, כן, זה מאוד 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 מעט, אבל יש מקום לטפל בקארטי גם בלימפומה ראשונית של המוח. והפחד שלנו הרי זה הנוירוטוקסיות, אז עוד פה בחולים האלה, אותם חולים שהראיתי לכם עכשיו, רואים שמבחינת סייטוקין ריליס סינדרום לא היה בכלל, ומבחינת נוירוטוקסיסיות,
היה כן הרבה נוירוטוקסיסיות בשליש מהחולים בדרגה קשה, אבל הם כתבו שהם בעצם השתלטו מאוד מאוד יפה על הנוירוטוקסיסיות. זאת אומרת שיש מקום לעוד מחקר בעניין הזה, אבל בהחלט זה נראה טיפול ישים גם באוכלוסייה הזאת. וככה קצת בהקשר, וזה האחרון לדעתי, קצת בהקשר של הטיפול האלוגני, כן להשתמש בתאי קארטי ככה כעל המדף, מוצר שעל המדף נוכל לתת מיד לכל מי שנרצה. הבעיה, אחת הבעיות עם הטיפול האלוגני, זה אם עכשיו אני לוקחת, כמו שתדמיינו, כשיש לנו תינוק עובר בתוך הגוף, הרחם מגן עליו מפני מערכת החיסון של האם, כן? אז אותו דבר, תדמיינו את הקארטי כמו מין עובר כזה, אנחנו רוצים, אם אנחנו נותנים עכשיו תאי קארטי אלוגניים, אנחנו רוצים לשמור על התאים המהונדסים שלנו, כמו שהאימא שומרת על העובר שלה. עכשיו, איך אפשר לעשות את זה? היום בשיטות של הנדסה הגנטית, לא הסברתי, כי אחרת, המטופל בעצמו יש לו תאי T. הם יראו את תאי הקארטי הזרים, והם יתקפו אותם. ואז לא עשינו שום דבר בזה. יש היום חלבון, שהוא CD47, ומה שהוא אומר לכל תא שהוא רואה זה don't eat me. אוקיי? זה מה שנקרא don't eat me signal. ובעצם יש חוקרים שמה שהם עושים, את האנטיגן הזה על פני, והוא גם יש לו don't eat me signal, שאומר למערכת החיסון של אותו בן אדם, אל תאכלו אותי, אל תיגעו בי. ואז יש לנו בעצם הגנה על אותם תאי קארטי מהונדסים. אז זה, שוב, זה העתיד, אבל בהחלט יש למה לצפות. אני חושבת שעל זה אני אדלג, נראה לי הכי פחות ככה חשוב. אז חוץ ממה שהראיתי לכם, יש מקום, היום יש כבר גם מחקרים בעניין של אם אנחנו עושים קארטי כנגד CD19, למה שלא נעשה קארטי שמזהה שני אנטיגנים ביחד, כדי להיות יותר ספציפיים לתאי הסרטן. אנחנו יכולים כל מיני לעשות מודיפיקציות גנטיות ולהוריד גנים או להוסיף גנים שיגרמו לתאי הקארטי לחיות למשך יותר זמן בגוף של המטופל. השימוש בתאים אלוגניים, כמו ששאלתם, והנגשה של הטיפול הזה לעוד אוכלוסיות, TALL, AML, Acute Myeloid Leukemia ועוד. וזהו, אני חושבת. יופי. תודה רבה. תודה, ותקף הייתה שאלה אחת. מה טיפול קו שני היום ל-DLBCL, שנתיים לאחר קבלת ארטשופ של מחלה שחזרה? אז לצערי, בגלל שהמחלה חזרה אחרי שנתיים, אז אי אפשר עדיין לתת קארטי, כן? בניגוד לי, המחלה חוזרת לפני, שנה לפני, שוב, לא כי אנחנו יודעים אם זה טוב או לא טוב, כי פשוט זה לא מאושר. אז הטיפול צריך להיות או מחקר, אם יש איזשהו מחקר פתוח במוסד שבו נמצאים, או אם הרופא שמטפל יודע על איזשהו מחקר במוסד אחר שהוא יהיה. טוב בנקודה הזאת, או לקבל חמו אימונותרפי כמו אייס, כמו D-HAP, כמו E-SHAP, וזה בעצם, ואז אם מגיבים לטיפול בצורה פנטסטית, זאת אומרת משיגים תגובה מלאה, צריך ללכת להשתלה אוטולוגית, אם אפשר, וזהו, ואם מגיבים בצורה חלקית, או לא מגיבים, אז זה השלב ללכת לקארטי. הקארטי למעשה לא אמור להחליף השתלת מח עצם עצמית בעצם ביעילות שלו? אז עוד לא, באנשים שמגיבים
לטיפול, זאת אומרת, מה שנקרא, אנחנו מפרידים לשניים, חולים שמגיבים לכימותרפיה וחולים שלא מגיבים לכימותרפיה. אותם חולים שמגיבים לכימותרפיה, מה שנקרא chemosensitive disease, לא הוכח שהם יגיבו יותר טוב לקרטי בהשוואה להשתלה אוטולוגית. בתחושה האישית שלי, הם כן יגיבו יותר טוב לקרטי, וגם מרגיש לי שהקרטי זה טיפול הרבה פחות קשה בהשוואה להשתלה אוטולוגית, אבל אנחנו עדיין לוקחים חולים להשתלה אוטולוגית, כאלה שהם הגיבו לכימותרפיה, אלה החולים... יכולים ליהנות גם מאוד מאוד מהשתלה אוטולוגית. חולים שלא מגיבים לטיפול החכמו, זה ברור, כי זה קצת מסובך הקטע הזה. צריכים לאלץ את הביטוח לשלם כסף ואיך לעשות קרטי, זה בסוף מה שאני מבין מתוך כל הדיון שלנו פה בתוך הסיפור, ברמת היעילות והאפקטיביות שלו. אני חושבת שצריך להתייעץ פר מקרה. זה מה שאנחנו עושים, אנחנו ממש מציגים כל חולה, ומנסים לראות מה יהיה הכי נכון עבורו. טוב, אז אם אין שאלות נוספות אני רוצה להודות לדוקטור אפרת ביארקץ, תודה רבה על ההרצאה מאוד מעניינת, אין ספק שזה אחד מהטיפולים האופטימיים, טיפול שיכול להביא בחיקו גם ריפוי למחלות שעד היום נחשבו כמחלות שאי אפשר לרפא אותן, אלא רק לתת להם טיפול ועוד טיפול, אז אפשר להיות אופטימיים, ותודה רבה על מה שאתם עושים, תודה רבה על ההרצאה המעניינת. תודה רבה. בשמחה, אני רוצה להגיד... היה מעולה. תודה. אני באמת רוצה להגיד שזה המייל שלי, ואני זמינה לכל דבר או שאלה שיש לכם, באמת, באמת. זה סופר חשוב. התחום הזה הוא ככה הולך ותופס תאוצה, והרבה רופאים אפילו לא כל כך מכירים אותו לעומק, אז כל שאלה שיש לכם, באמת יפנו אליי. תודה רבה. יפה. תודה רבה, אפרת, היה מעולה. בשמחה. ערב טוב, חג שמח לכולם. חג שמח. חג שמח. חג שמח. ביי. ביי.